אז אנחנו כאן ממשיכים ללמוד על מסכת אבות, על המשניות, על התורה שבעל פה, ואיתי כאן נמצאת אחותי חנה, וגם אהובה. שלום, חנה. כן, אהובה. אני שמעתי על פרקי אבות, ויכול להיות שזה אולי יכול לעזור לי במציאת הדרך שלי בחיים. אולי תוכלי לעזור לי? ברור. אני רוצה לבחור דרך לחיים שלי, אבל דרך שתהיה משמעותית. אני רוצה לעשות משהו עם החיים שלי שישנה לעולם. משהו שיהיה משמעותי, לא סתם איזה משהו שאף אחד לא יזכור. אולי תוכלי לתת לי איזה עצה? אולי במשנה יש משהו? רוצה שאני אקריא לך אותה? יאללה! אוקיי. אז יש לי פה מסכת אבות. פרק ראשון, משנה ב'. שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה. הוא היה אומר על שלושה דברים העולם עומד. על התורה, ועל העבודה, ועל גמילות חסדים. העולם עומד? וואו, כאילו זה שלושה דברים שמקיימים את העולם? אולי אני יכולה לעשות אחד מהם? מה אני יכולה לעשות? טוב, אהובה, קודם כל את יכולה לעשות את שלושתם. אני? יכולה לעשות את שלושתם? כן, התורה זה התורה שלומדים, שבתוכה יש את המצוות שאנחנו צריכים לעשות. מצוות של בן אדם למקום, מצוות של בן אדם לחברו, ואז יש את העבודה, שזה ממש המצוות של בן אדם למקום, ואז יש את המצוות של גמילות חסדים, שזה המצוות של בן אדם לחברו. שרה, אני לא הבנתי כלום. בן אדם למקום, בן אדם לחברו, אני לא... את מדברת בכלל עברית? חנה, תסבירי לי על מה היא מדברת, אני לא מבינה אותה. בן אדם למקום זה בין עצמך לבין הקדוש ברוך הוא. אז זה בין עצמך, אף אחד לא יכול להגיד לך איך להשתפר, אתה בעצמך יודע איך אתה יכול לשפר את עצמך מול המקום. פרטים כאלה. נכון. ובן אדם לחברו זה אתה מול החברים שלך. אז שם הם כן יכולים לעזור לך, ואתה יכול לשאול אותם איך אני יכול להיות בן אדם יותר טוב. מה זאת אומרת? איזה דברים של בן אדם לחברו, מצוות של שביני לבין החבר שלי? כן, כמו איזה דברים אני יכולה השבת לעשות? עבדה, או הכנסת אורחים. זה תלוי באנשים אחרים. איזה מקצוע אני יכולה לבחור בחיים שיהיה משמעותי, ויהיה בו את הדברים האלה, שהעבודה בעצמה תהיה גמילות חסדים. האמת שאהובה, כל דבר שאנחנו בוחרים לעשות, יכול להיות בו גמילות חסדים. רופא זה דוגמה מצוינת, הוא כל היום גומל חסדים, נכון? הוא כל היום עוזר לאנשים להרגיש יותר טוב ולהתרפא. אחות עוזרת לרופא. נכון, האחות עוזרת לרופא. אבל אני חושבת שכל מקצוע יכול לעזור לעולם ויכול לעזור אחד לשני, תלוי איך אנחנו עושים אותו, נכון? לדוגמה, אחותי מעצבת. והיא יכולה לעצב דברים שיהיו יותר נוחים לאנשים להשתמש בהם, ושהחיים שלהם יהיו יותר נוחים לחיות אותם. היא יכולה לחשוב על האחר, היא יכולה לעצב כל מיני דברים שיעזרו לאנשים אחרים. זה סוג של גמילות חסדים. אז בעצם אני יכולה לעשות כל דבר עם החיים שלי, כל דבר שאני אבחר. אני בוחרת להיות וטרינרית. המטופל הראשון שלי, איך אתה מרגיש? אתה צריך עזרה? בוא איתי, אני אביא לך ארוחת צהריים. אהובה, אני כל כך שמחה שמצאת דרך לחיים. וחנה, תודה שעזרת לאהובה להבין אותי, כי אני כל כך לא הייתי ברורה ומובנת. כן, תודה חנה שהיית פה, וילדייך לא הייתי מבינה אותה בכלל. שבת שלום חברים! שבת שלום! שבת שלום!